2009 נתניהו קיבל את ההמלצה של איחוד הלאומי, אז מיכאל בן ארי היה נציג, והשאיר אותם בחוץ, הכניס את מפלגת העבודה. יכול להיות שזה יקרה עוד פעם. קודם כל צריך לדייק בעובדות, הוא הכניס את מפלגת העבודה ואמרו לנו מה שאמרו, הוא לא רוצה את קצלה. הוא לא רוצה את קצלה. כל פעם לנתניהו היה תירוץ. פעם אחת הוא לא רצה את קצלה והכניס את אהוד ברק. פעם אחת הוא הכניס את ציפי לבני. פעם אחת הוא הכניס גורמים אחרים. כל הזמן הוא רוצה אחרים. ואני אגיד לך את האמת, אם נהיה חזקים, אם נהיה עם הרבה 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 מנדטים, נתניהו לא תהיה לו ברירה אלא להיות ימין, להישאר בימין ולעשות ימין. בתמורה תצטרכו להתחייב לחוקי חסינות, חוק צרפתי, דברים כאלה. מפריע לך להתחייב שזה בשביל ממשלת ימין? אני לא צריך שום תמורה, אני יותר נתניהו מנתניהו בדברים האלה. יש לי ביקורת על נתניהו קשה בהרבה מאוד תחומים, אוזלת יד מול מערכת המשפט וכל מיני כאלה, אבל בעניין חוקי החוק הצרפתי, מה שאתה אומר, אני חושב שאתה צריך להפעיל אותו מזמן. איך יכול להיות שהיועץ המשפטי לממשלה הוא זה שיקבע לי מי יהיה ראש הממשלה שלי? לא, אתה היית באג'נדה.